שלום וברכה מוריי ורבותיי, ישנם ילדים שמתקשים להיפרד מהבית, גם אם מדובר ביציאה לטיול או משהו בסגנון. אם הם צריכים ללכת לפנימייה, לישיבה, למוסד חינוכי אחר, הם ממש מרגישים חרדות, הם לא מצליחים להחזיק מעמד ואפילו לא יומיים. ישנן קלות שקשה להם להיפרד מבית האמא, מהסינר, והיא כל יום צריכה להתקשר לאמא שלה ולשאול מה שלומך ואיך את מרגישה. ישנם אנשים שאינם אוהבים לחוות פרדות. כאשר נפרדים זה עושה להם רע, טראומה, חרדות, והם לא מצליחים לחזור לעצמם עד לאחר תקופות ארוכות. ישנם אנשים שלא מצליחים להתנחם לאחר מות אדם קרוב, בעל, אישה, הורה או משהו בסביבה הקרובה. ממה זה נובע? הרי אנחנו רואים את האחרים שמצליחים לעשות זאת בצורה די יפה ובריאה. מה גורם לאותם אנשים שלא מצליחים לעשות זאת? בדרך כלל התשובה היא אחת. כאשר שניים חיים באווירה טובה ובאהבה אמיתית, גם כאשר הם רחוקים, האהבה היא אותה אהבה והאווירה אותה אווירה. כאשר ילד יוצא מהבית לפנימייה והוא חש את הוריו בליבו, הוא חש אותם גם בעיר או בארץ הרחוקה בהם הוא נמצא. לעומת זאת, כאשר בבית העסק לא היה מי יודע מה משגשג, האהבה שם לא פרחה מי יודע מה, הקושי הוא הרבה יותר גדול. זה נכון גם במקרים של חתונות וגם במקרים של מוות, גם בגברים וגם בנשים, ולהבדיל אלפי הבדלות. זה נכון גם לחיים שלנו השגרתיים. כל צעד ולו הקטן ביותר תלוי בפרידה או בהתחלה חדשה. האם אתה באמת מספיק חזק לקבל את ההחלטה הזו ולפרוץ קדימה או לא? הרבה מאוד מהדברים תלויים מה השארת מאחוריך בבית. אם הבית שלם ושלב ומלא באהבה, הרבה יותר קל לפרוץ קדימה. אם שם מדובר במשהו רעוע, החיים כולם יהיו ראויים. רבי עקיבא, 24,000 תלמידים מול אישה אחת. האישה הזו היא הייתה המנוע לכל ה-24,000 תלמידים. כ-24,000 תלמידים מול אישה אחת שהיא לא איתך באותה דרך ולא מרוצה מהבית שלכם, כל ה-24,000 אינם יכולים לחפות על כך. ברוכים תהיו.